שלום לכל צופים וצופות, כנראה ריינר, והיום אנחנו הולכים לעשות עוד פרק של נינג'אגו. אז בפרק הזה אני אשתדל לעשות כמה שיותר מפרק 2, להראות לכם כמה שיותר מהפרק השני של הפיילוט ושל נינג'אגו. כן, זה לגו נינג'אגו, כמו שבטח ראיתם בכותרת. אז כן, אני אמרתי בסרטון הקודם דברים מסוימים, אז אתם צריכים אתם צריכים לראות את החלק הזה. אני לא רואה יותר מדי ממנו. אני אראה את החלקים שהכי כדאי. אבל בקיצור, תראו לגו נינג'אגו, סדרה ממש טובה. ואני לא קשור לאף בן אדם שקשור לנינג'אגו. אני פשוט אוהב את הסדרה הזאת ורוצה להפיץ אותה ליותר אנשים, וגם זה רעיונות לסרטונים. כן. תראו את העין היפה שלי. העין היפה. אוקיי, העין שלי די חומה, אבל בסדר. בואו נמשיך. כמובן שהוא יהיה מוכן כשהוא יהיה מוכן, כאילו זה די ברור. אתה מצפה שאני אלמד להילחם במקום של שלום? כן, זה מה שהוא משפה. וואו. הוא לא משפה, הוא לא אומר לך שם פה. אבל אין כאן כלום. יש פה כלום. זה מה שיש פה. כדי להיות נינג'ה, אתה צריך לראות מה שהאחרים לא רואים. הוא אומר משהו כזה. זה ילמד אותי איך לעשות את המהלך המגניב הזה? לא קאי. זה ילמד אותך איך לעשות את המהלך המגניב הזה. ספינג'יטו! לא את ה... רגע, אולי התכוון לספינג'יטו. וואו, קאי הוא מטומטם. וואו, קאי הוא מטומטם. יש לו מרשמלו. בא לי מרשמלו! אוקיי. אז בקיצור, קאי התאמן עוד. ועוד. ובסוף הוא הצליח די ברמאות, אבל עכשיו הנינג'ות האחרים הולכים לעשות את המבחן האחרון שלו. הוא אפילו לא אמר לו. מאסטר הוא אפילו לא אמר. כן, המברשת שיניים הזאת פתוחה. זה אחלה נשק. קאי מאוד יצירתי, קאי. מצחיק. צריך להיות סטנדאפיסט. אוקיי, אז הם נלחמים קצת. ואז מאסטר הוא מגיע. והוא הופך את זה, כן. הם התאמנו ביחד לפני... שקט ג'יי. הם התאמנו עם מאסטר הוא לפני קאי בכלל נפגש עם מאסטר הוא. וכן, מה קורה עם המצלמה שלהם? אז כן, הם נלחמו אחד בשני ואז מאסטר הוא עצר אותם והם קיבלו צבעים לדברים, כאילו לתחפושות שלהם. תחפושות, תלבושות. כן. עכשיו הוא עושה ספינג'יטסו ומחליף כמו קסם את התלבושות שלהם ונותן לקאי תלבושת פתית. פה הברק. צ'יפס עליך! הוא שחור, ניגה.
שום דבר שמפחיד אותי. חוץ מדרקונים. דרקונים לא מהעולם הזה, זיין. דרקונים כן מהעולם הזה, ממש אמרו את זה לפני 2.5 שנים. הנינג'ה הלבן זה זיין. מאסטר קרח. ובעל חוש 60. יש לי תחושה. כן, אין לו חוש שומר טוב כל כך. בחנתי את עצמי. אוקיי. עכשיו הם פורצים למחנה של השלדים. טוב, לא מחנה, אבל מחנה קיץ של שלדים. הם נמצאים שם כי הם מחפשים את הנשק הרביעי. כן. סופגניה! יותר כמו דונלד, אבל בסדר. רגע, אני חייב להגיד. אבל נראה כמו סופגניה. מעניין הטעם שלו. האמת שזה באמת נראה כמו סופגניה, אבל לא מטומטם, כאילו יש שם אבנים. וקאי הולכת, עוקף אותם במיליון. כן. במקום הזה. קול, יש תוכנית? ברור. אז. אני בחנתי את עצמי. אני... כן. מה הבעיה שלך, קאי? במוח. הם מחזיקים את זה הפוך. כן, עכשיו הם נכנסים. אופסי. שנייה. הם מצאו את הנשק ויש שם דרקון. יש שם דרקון והוא עוד מעט יוצא. עוד מעט קם. אוקיי, אז עכשיו הם נלחמים. וג'יי מדמיין את מסלול האימונים ועושה ספין ג'יצו. כן, ג'יי הוא הנינג'ה הכי מוכשר, הוא הראשון שיהיה בספין ג'יצו. עכשיו כולם יעשו ספין ג'יצו. יא בובה! מזל שהם לא בדקו את הסחורה מאחור. נכון, באמת מזל שהם לא בדקו את הסחורה מאחור. כן. ולמה אתה חושב שאתה חשוב יותר? והחרבש בידיהם. טוב, אז אח שלי היה כאן. כן, אח שלך. מרכז את הצבא שלי נוכל לארוב להם לו. תן להם לחשוב שהם מנצחים. אבל אני לא מבין. הכל לפי התוכנית. כן, גרמדון מאוד חכם, יש לו תוכנית כל כך לא ברורה, כן. ההמשך זה... שנייה. ההמשך זה. אוקיי. אז מה שקורה בפרק הזה, בהתחלה, אז הנינג'ות מחפשים עוד נשקים מוזבים. כן. והם מוצאים עוד נשקים מוזבים. אבל השלדים עוקבים אחריהם, ובזבזתי יותר מדי מהסרטון הזה בשביל זה. ושכחתי להגיד, תנו לייק לסרטון ותירשמו לערוץ. אז כן, הנינג'ות מחפשים את זה, כן. וזה הפרק האחרון של הפיילוט. אז הסרטון הבא או הסרטון הבא. אני חושב שלא נספיק בסרטון הזה. אז בסרטון הבא או הבא, אנחנו הולכים להיכנס לתוך עונה 1 של נינג'אגו. זה נראה כמו פילטר, אבל זה לא פילטר. אז כן, בעונה הזאתי, אנחנו הולכים להתחיל עם כל עם דברים של עונה 1, 2 ו3, שזה העונות מאוד קשורות אחת לשנייה, בעיקר עונות 1 ו2. עונה 3 היא קצת פחות קשורה, אבל היא קשורה, פשוט יש משהו קצת לא קשור בה. אבל כן, בוא נדלג על כל החלק שהם כן. אוקיי. שכחתי משהו חשוב.
אוקיי, יש משהו שנקרא... אנחנו נסחפים פה במשך קילומטרים. בואי לחקור רגע. אפשר להשיג את כן, העוצמה הגדולה ביותר זה. בפנג'יפו רק שארבעת היסודות משולבים. אדמה, קרח, אש, ערק. מה זה העוצמה הגדולה ביותר? טורנדו הבריאה. כן, טורנדו שיוצר נועל. לא, היי, אם הוא נעשה לא נכון, זה עלול להוביל להשלכות הרסניות. השלכות הרסניות. אוקיי, אז הם מגיעים למקדש שים. צריכים ללכת. ועכשיו קאי פוגש את גרמדון, ואיכשהו מעמיד פנים שהוא עניין, אני לא יודע כל כך איך. זה לא ברור, אין לו כוח כזה. אבל כן, ניה הולכת למקדש האש, שהוא גם ההרגש הכי בוער בנינג'אגו, הכי חם בנינג'אגו. אני מבין למה זה ככה, למרות שזה יותר לבה פחות אש, אבל זה חם, זה חם. שניהם חמים, פשוט לבה זה אש נוזלית. הנה. כן, אני כאן אחי, אני כאן אחי. אתה לא יכול לפגוע בי פה. אתה מגורש, לחוט בעולם התחתון. ובגלל זה אתה... אוקיי, אז הוא צריך להציל את ניה עכשיו, האמיתית. ועכשיו הצל של גרמדון תוקף אותו, והוא לא יכול לתקוף חזרה, כי הוא מטומטם. אבל אם הוא יעשה צל, אז הוא כן יוכל. בטוחים? אני לא בטוח. אני לא בטוח שהם בטוחים. וואו, אני גאון. עכשיו השומר, הדרקון. אבל הוא, שזה המאסטר שלהם, מאסטר הוא, עובר לעולם התחתון. העולם התחתון. אז אני אקח את חרב האש לעולם התחתון. זאת תהיה הקרבה שלי. לא, היא שלי. עכשיו הוא פתאום מפה ללמה, כאילו הוא טובע בלמה. כן, הוא שתת של תמגורות כזה של מישהי בשם סטאקי. עכשיו הנינג'ות מנסים להגיע לעולם התחתון ביחד עם השלדים, אבל בואו נגיד שהם לא מצליחים. עכשיו הוא מגיע לעולם התחתון, והנינג'ות הגיעו רגע, אני יודע. אוקיי. כן, הוא בעולם התחתון. חרב האש הייתה פה, וגם החברים שלנו, אבל אני חש רק... עכשיו זה פתאום ייפתח עלק, ויש שם דרקון, והם יעופו עליו. אבא שלנו נהג לספר לנו סיפורים על הדרקונים, שהם יצורים אגדיים ששייכים לשני העולמות, ועוברים ביניהם. וואי, השתגעתם? אולי מישהו הבין שאנחנו מנסים להגן על חרב האש? הוא נהיה ממש רכרוכי. די כבר לא. ג'יי לא יכול לדבר. אני רוצה לדעת אם את אוהבת כחול. זה צבע אהוב. נהיה? אנחנו נפרדים, נכון? אוקיי, אז זה הרגע שהם נפרדים, אפשר להגיד, אני אעשה בפרק הבא של זה, בחלק הבא. אז אם אתם רוצים, אז כן, תיתנו לה לסרטון, תירשמו לערוץ. והנינג'ות אחרי זה ילכו לעולם התחתון. ודרך אגב, כל הפרקים של זה, זה ספוילרים. אם אתם לא רוצים ספוילרים, אז תראו, כאילו תראו אחרי. נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.